ועוד הם ממשיכים ומענים אותי עינויים קשים, זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח לאורך כל שעות היום וגם בלילה אתמול, ולא מאפשרים לי לישון. בבית הם עושים את זה עוד יותר גרוע, אז הם הבריחו אותי מהבית, נאלצתי לצאת, סתם יצאתי, לא היה לי לאן ללכת. הכרחתי את עצמי לצאת, פשוט לברוח משם, עשו לי שם תופת כמו איזה גיהנום ממח שימם ושם זכרם, במיוחד בחדר שינה ליד המחשב. ואיך שאני מדבר עכשיו, כל המוח שלי מזמזם איזה משהו אלקטרוני, פוגעני במיוחד, וזה ממש מרגיש כמו נזק מוחי בהתאבות, ולא סתם כמו איזה זמזום, ואני חושש להגיע לבית חולים כדי שלא ישפזו אותי בבית משוגעים, כמו שהם עשו כבר איזה 3 פעמים. השעה 2:05, יום רביעי, 21 במרץ 2023. גם במהלך הנסיעה נסעתי לאיפה שאני נמצא עם אופניים חשמליות, בחלק מהדרך הייתה דרך קורקה כזאת משובשת, אז במהלך הנסיעה הם עשו לי דקירות חוזרות ונשנות כואבות בשבב כושל שנמצא בברך ימין, ומסתכלים, הם עושים את זה שוב ושוב. לפני כן הם היו עושים את זה בבועלים של הרגליים תוך כדי שאני נוסע, אז הם מסכנים אותי בתאונות דרכים. כל מה שאני מספר, כל מה שאני זה, לא מעניין אותם. החגיגה נמשכת, מה שנקרא, הכלבים נובחים והשיירה עוברת, ימח שמם ושם זכרם, מענים ומתעללים. 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ביצעו חטיפה וניתוח מוח בכפייה, ועוד אפילו הם לא חוששים להפסיק, אפילו לא מפסיקים להפעיל את זה, עוד ממשיכים להפעיל את זה, כאילו שיש להם רישיון לבצע ניתוחי מוח בכפייה. הם לא חוששים שהדבר ייבדק או ייחקר, יימח שמם ושם זכרם.